שלום רב. בסורת המסע הלילי נאמר בקוראן שמוחמד עולה במסע הלילי מהמסגד המקודש למסגד הקיצון, ודיברתי על כך בהרחבה קודם לכן, אבל בחדית' שנרשמה כ-200 שנה לאחר מכן, כן, נמסר למאמינים על סיפור אחר לחלוטין. ומהו אותו סיפור? מוחמד עולה במכה במסגד הקדוש, כן, על חיה פלאית בשם אל-בורק, ומשם הוא מעופף איתה במסע לילי למסגד הקיצון, כלומר לבית המקדש בירושלים, מקום של מסגד אל-אקצא, ומשם הוא עולה לשמיים. מהו אותה עלייה לשמיים? הוא עולה לשבעת הרקיעים. הוא עולה לרקיע השני, ושם הוא נפגש עם יחיא ועם עיסא, כלומר עם יוחנן המטביל ועם ישוע הנוצרי. ואחר מכן הוא עולה לרקיע השלישי, ושם הוא נפגש עם יוסף. ולאחר מכן הוא עולה לרקיע הרביעי, ושם הוא נפגש עם חנוך, כלומר ההתבוננות בספרים החיצוניים שנדחו על ידי היהדות והתקבלו על ידי הנצרות. ולאחר מכן הוא עולה לרקיע החמישי. ועם מי הוא נפגש שם? שם הוא נפגש עם אהרון. ולאחר מכן הוא עולה לרקיע השישי, ושם הוא נפגש עם משה, ולאחר משה הוא עולה לרקיע השביעי. וברקיע השביעי הוא נפגש עם אברהם. והוא רואה את 70,000 המלאכים מסתובבים סביב הקאבה, ואת כבוד האלוהים יורד על עץ הלוטוס במראה שאין נפלא ויפה ממנו. וכבוד האלוהים מגלה לו את אשר הוא מגלה לו, ומצווה עליו להנחיל למאמינים את חובת התפילה, כלומר 50 תפילות ביום. ואז הוא יורד לרקיע השישי, נפגש שוב עם משה, הוא אומר לו, תשמע, אצלנו בקושי עומדים ב3 פעמים, נו, אתם לא תעמדו בזה. ואז הוא חוזר למעלה לרקיע השביעי, ויורד למטה, וחוזר למעלה ויורד למטה, וחוזר למעלה, עד שמצוות התפילה המוסלמית עומדת על 5 תפילות ביום, וזה מקור 5 תפילות ביום, ולאחר מכן הוא יורד בחזרה להר הבית, ומשם יום מלאך גבריאל הוא מעופף בחזרה אל עבר השחר למכה, למסגד המקודש. לכן אנחנו רואים שהחדית' פועלת בניגוד לאמור בקוראן, ולא רק בניגוד לאמור בקוראן, אלא גם בניגוד להנחיית הקוראן ולביקורת של הקוראן כלפי התפתחות היהדות שהתנתקה מספר הספרים, כן? כלומר, כנגד התורה שבעל פה, כנגד ההלכה היהודית. והנה החדית' פועל בדיוק באותה צורה, ולמעשה לוקח את מושג שבעת הרקיעים מהיהדות ההלכתית, מהתורה שבעל פה. ומה אנחנו רואים בתורה שבעל פה, ביהדות? מה שאנחנו רואים שם בתלמוד הבבלי בחגיגה י"ב ב', כן? שקיימים 7 רקיעים. הרקיע הראשון הוא הרקיע שנקרא וילון, והוא הרקיע הפשוט ביותר, שבו נכנס השחרית ויוצאת הערבית, ולאחר מכן אנחנו נמצאים ברקיע שנקרא שחקים, ששם טוחנים את המן למען הצדיקים. ולאחר מכן רקיע שלישי, שהוא הרקיע הגשמי, כן? רקיע שיש בו את השמש ואת הירח ואת הכוכבים. ולאחר מכן רקיע רביעי בשם זבול, ומה יש לנו בזבול? ירושלים ובית המקדש. ולאחר מכן רקיע חמישי שנקרא מעון, ובו מצויים מלאכי השרת האומרים שירה, כמובן, כן? ורקיע שישי שבו ישנם אוצרות ברד ושלג, והרקיע השביעי הנפלא מכולם, כן? המונח הרקיע השביעי שנקרא ערבות, שבו ישנו צדק, משפט וצדקה, ובו מצויות הנשמות הטהורות. ובכן, את הסיפור האגדתי הזה פיתחה הקבלה למונחים אחרים של רקיעים, כלומר ל6 רקיעים, שאם המאמין הנעלה עובר אותם, אז הוא מגיע לרקיע הנפלא הנעלה, לרקיע השביעי, כן, לקראת האלוהים, מה שנקרא. ומה הם אותם 6 רקיעים? 6 רקיעים מורכבים ממידות נעלות, כן? ממידות נעלות של חסד, של גבורה, כלומר של רקיע של חסד, של רקיע של גבורה, של רקיע של תפארת, של רקיע של נצח, של הוד, של רקיע של יסוד, ובסופו של דבר, אם מצליחים להתגבר ב6 הרקיעים הראשונים, הרי שמגיעים לרקיע השביעי, שהוא רקיע של מלכות, מה שנקרא, מלכות שמיים וכדומה. אני אדרש לעניין השמיים, מושג השמיים ומלכות השמיים, כן, להבדיל בהקשר של הרקיע, להבדיל מהמונח שמיים בראשית הבריאה, בשיעור הבא, אבל כאן אנחנו רואים התייחסות מצמצמת לכאורה יותר של מידות,
שהן מהוות את הרקיעים אל עבר הרקיע הנעלה, אל עבר הרקיע של המלכות, להבדיל מהערבות בתלמוד הבבלי, כן? מלכות של מלכות השמיים, כן? שזה באמת מאפיין את הקבלה ואת ההידרשות של הקבלה באורח מיסטי למציאות האלוהים, הידרשות שהיא כמובן שגיאה וניתוק מוחלט מן היסודות. ולעומת אותן אגדות שאין בינן לבין המקור, לבין הטקסט היסודי ממש שום קשר, לא נאמר ולו במקום אחד בתורה על איזה שהם 7 רקיעים או על איזשהו רקיע מעבר לאותו רקיע בבשורת הרקיע שבפרשת המים, הרי שחז"ל לא נדרשו לעומקם של דברים מבחינת משמעות הרקיע והתייחסו לרקיע בפרשת המים באופן, איך אומרים, הבנאלי ביותר, כן? כלומר, הייתה דעה למשל שהרקיע הוא איזשהו חומר מוצק שמרודד, כן? ואז הוא נמתח על פני הארץ, כן? לעומת זאת הרמב"ם במורה נבוכים סבור שמדובר באוויר, כן? ולעומתו פרשנים מודרניים סבורים שמדובר באטמוספירה. ואילו הרש"י, כדי להסביר את ההבדל בין השמיים בפסוק הראשון לבין הרקיע שנקרא שמיים לאחר מכן, טוען שאלה אותם שמיים, אלא שאלה שמיים נוקשים יותר, להבדיל מהשמיים הקודמים, כלומר איזשהו חומר שהוא נקרש כרגע, כן, וכדומה, כן? והיו גם כאלה שהפליגו למחוזות אחרים, וראו ברקיע באיזשהו משהו מיסטי, בהקשר של נבואת יחזקאל, כן? הרקיע מעל החיות וכדומה וכדומה. ובכן, כל אותן פרשנויות, וכל אותן אגדות, שכבודם במקומם מונח, מנותקות מהטקסט היסודי. ומדוע הן מנותקות מהטקסט היסודי? מפני שהן לא נדרשו מעולם לניתוח מופתי של האמור בטקסט הזה, לניתוח לוגי. ניתן לטעון שלא הייתה להם אפשרות פילוסופית או לוגית של זמנם לנתח את הטקסט בצורה מופתית מהסוג הזה, אבל טענה מנגד תהיה כמובן, אוקיי, אבל יש טקסט. ובכן, אותן פרשנויות יפות של המונח רקיע, כמו גם מונחים אחרים, ואותם אגדות נפלאות של 7 הרקיעים וכדומה, יש איתם בעיה אחת קטנה. אין בינן לבין הטקסט היסודי שום קשר ממשי, שום קשר. כשאנחנו מסתכלים על ניתוח מופתי, על ניתוח אוניברסלי של הטקסט, הרי אנחנו רואים שהרקיע הוא משהו אחר לגמרי. הרקיע בתוך המים הוא איזושהי הבדלה בתוך ההוויה המופשטת. ובכן, מהי אותה הבדלה בין מים למים? בין סוגי הוויה מופשטת, שלאחר מכן הופכת להבדלה בין מים עליונים לבין מים תחתונים, בין המים שמעל הרקיע לבין המים שמתחת לרקיע. ובכן, בואו ננסה לדמיין את עצמנו עומדים על החוף, ומסתכלים על הים, ומסתכלים על השמיים, הרי שביום בהיר, כן, עם שמש חזקה, ללא שום עננים, אולי אובך, כן, אנחנו נראה את הכחול של הים ואת הכחול של השמיים, שהם נפגשים באיזושהי נקודה, כן? זו נקודת האופק. ואם יהיה יום אביך יותר, יכול להיות שבכלל לא נוכל להבדיל בין השמיים לבין הים. עכשיו, אם נעמוד באותו מקום, באותו חוף, ביום בהיר לחלוטין, עם אובך, שלא רואים בו את הירח וגם לא רואים בו את הכוכבים, הרי שאנחנו לכאורה נזהה את הים ואת השמיים, כן? באותו אופן של חושך, עד שמופיע האור. ועכשיו אנחנו מצויים בפרשת המים, ברקיע שמבדיל בין מים למים, בין מים שמעליו למים שמתחתיו. אנחנו יודעים שזאת לא יכולה להיות נקודת האופק, מפני שהכתוב קורא לרקיע שמיים. נקודת האופק היא לא השמיים. ובכן, המילה רקיע בעברית מורכבת מרקע, כן? מרקע של הדברים, אבל היא מורכבת מעוד 2 דברים מאוד מעניינים. היא מורכבת מהמילה עיקר, והיא מורכבת מהמילה עקר. כלומר, מעיקר ומטפל לכאורה, כן? משהו שהוא יותר נכון, משהו שהוא עיקרי, משהו שהוא יסודי, ומשהו שהוא פחות נכון, משהו שהוא פחות יסודי. ובכן, בואו נחשוב, אנחנו מצויים כרגע בהוויה שנקלטת על ידי הכרה. אנחנו להבדיל מההוויה הראשונית, כפי שאמרתי בשיעור הקודם, שהיא הוויה כשלעצמה. ובכן, איך ההוויה נקלטת על ידי הכרה? ואילו סוגי הוויה קיימים מבחינת קליטת ההכרה. ובכן, כשאנחנו מסתכלים על ההוויה, הרקע שמבדיל בין ההוויה שבחוץ לבין ההוויה שבפנים,
הוא הפנים שלנו, שבאמצעותם אנחנו קולטים. אנחנו קולטים עם העיניים, אנחנו קולטים עם האוזניים, אנחנו קולטים עם הריח, אנחנו קולטים עם הטעם וכדומה, כן? ובכן, הקליטה הראשונית של ההוויה, שהיא קליטה מופשטת, אנחנו לא קולטים את ההוויה פיזית, כן, מהבחינה הזו, מבחינה מחשבתית, להבדיל מאוכל וריחות ורעשים, כן, אבל אנחנו מדברים על בחינה מחשבתית. אנחנו קולטים את ההוויה, ואנחנו קולטים את ההוויה, והקליטה הראשונית שלנו של ההוויה היא קליטה של פשט. ואילו הקליטה המעובדת, הנעלה יותר של ההוויה, היא קליטה של דרש. כלומר, סוגי ההוויה המופשטת מבחינת המחשבה ההכרתית, הם סוגי ההוויה של פשט ושל דרש מבחינת האמונה התבונית. אפשר לראות עוד סוגים של הוויה מהבחינה הזו. אפשר לראות הוויה תיאורית. אפשר לראות הוויה מופשטת שהיא הוויה תיאורית. כן? אפשר לראות הוויה מופשטת שהיא הוויה הסברית, כן? אפשר לראות הוויה מופשטת שהיא הוויה יצירתית, וגם נגעתי בכך בפרוטרוט בספרים, אבל לצורך השיעור הזה, הרקיע שמבדיל בין מים למים, כלומר, איזושהי מחיצה שמבדילה בין סוג אחד של הוויה מופשטת לבין סוג אחר של הוויה מופשטת. כאשר אנחנו מצויים בהתבוננות הכרתית, ויאמר אלוהים, כלומר התבוננות של אור, של תבונה, של רוח אלוהים, כן? להבדיל מההתבוננות הראשונית של ברא, שהיא התבוננות הרבה יותר מסתורית, שהיא התבוננות בין מה שקדם למציאות היש לבין מציאות היש. עכשיו אנחנו מצויים בהבדלה בתוך מציאות היש, והיא הבדלה תבונית בין מים למים באמצעות הרקיע, באמצעות ההבדלה בין העיקר לבין הטפל, באמצעות ההבדלה בין הפשט לבין הדרש. והוויכוח, אודות ההבדלה בין הפשט לבין הדרש, הוא אחד הוויכוחים המכוננים בין שני גדולי ההוגים שיצאו מהעם היהודי, מאז הנביאים, כן? מאז הנביאים, וגם שניים מגדולי הוגי האנושות. כלומר, הרמב"ם, רבי משה בן מימון, וברוך שפינוזה. כאשר על הרמב"ם נאמר, ממשה עד משה לא קם כמשה, וזו כמובן אמירה בעייתית. מפני שהרמב"ם היה פרשן גדול, היה פוסק הלכה גדול, אבל הוא לא היה נביא. הוא לא קידם את האמונה מבחינה מופתית, מבחינה אוניברסלית, הלאה. רגל אחת שלו הייתה נטועה בהלכה, ורגל אחת שלו הייתה נטועה בפילוסופיה, אבל נביא הוא לא היה. אי אפשר לבוא ולומר שהרמב"ם היה גדול יותר מישעיהו, מפני שאלה שני תחומים שונים. זו תחום של חוכמה, זו תחום של נבואה. גם אי אפשר לבוא ולהגיד שהוא היה גדול יותר מנתן הנביא, שוודאי היה פחות גדול מישעיהו או מירמיהו, כן? מפני שאלה שני תחומים שונים. הרמב"ם לא פעל בצורה של תוכחה כלפי השלטון, הרמב"ם לא פעל בצורה של הליכה אמונית תבונית, של התקדמות אמונית תבונית אל מול המקור, כן? אלא הוא פעל בצורה של ביאור המקור, בצורה של המשך התורה שבעל פה היהודית, וכמובן שעל פי האמונה המופתית, האמונה האוניברסלית, התורה שבעל פה היהודית כבודה ומקומה מונח לגבי היהדות, לא לגבי האמונה המופתית הרציונלית הישראלית, שנדרשת להמשיך הלאה מאותה נקודה שבה מצוי הטקסט היסודי המקורי, ולא מהשגיאות שהמשיכו אותו, בין אם ביהדות, בין אם בנצרות ובין אם באסלאם. ובכן, נקודת יחס אל מול הרמב"ם אינה אל מול הנביאים, אבל היא בהחלט אל מול ההוגה הגדול השני שיצא מתוככי העם היהודי, והוא ברוך שפינוזה, שהוא אחד הפילוסופים החשובים בתולדות האנושות. ושני ההוגים הנפלאים והגדולים האלה למעשה מצויים על קרקע של ויכוח שיש לה יסוד משותף אחד. איך להתבונן באמונה מבחינה רציונלית. כאשר הרמב"ם מבקש לאחד בין הפילוסופיה לבין האמונה, ושפינוזה מבקש להבדיל, להפריד בין הפילוסופיה לבין האמונה. ויסוד הוויכוח בין שני ההוגים הנפלאים האלה מצוי במאמר התיאולוגי-מדיני של שפינוזה, שפותח הלכה למעשה את ביקורת המקרא המודרנית, ובמאמר הזה שפינוזה טוען שהייתה השקפה של הרמב"ם, כפי שרואים אותה במורה נבוכים, כלומר שיש להתבונן בטקסט מבחינה רציונלית, ואם ישנן סתירות בפשט, הרי שיש ליישב אותן על פי דרך התבונה, על פי דרך הפילוסופיה, כאשר למילים ישנן משמעויות שונות, ולכן יש להכריע לפי המשמעות המתאימה לתבונה, לרציונליות, לפילוסופיה. הרי למשל רוח יכולה להיות משב רוח, והיא יכולה להיות גם התעלות רוחנית, התעלות מחשבתית, התעלות נפשית, כן, וכדומה. כן? ובכן, שפינוזה תוקף בשצף קצף את אותה השקפה של הרמב"ם, וטוען שיש להסתכל על הטקסט כמו שמסתכלים על הטבע. ואם מבחינה רציונלית
ישנן סתירות בין עניינים בתוך הטקסט, יש לבטא את מה שכתוב שם, ולא להידרש למונחים שונים למילים שונות, כן, וכדומה, ולא לטעון לאיזשהו דרש, כאשר מילים פשוטות וכאשר הן סותרות, אלא להחליט שאותה סתירה מורה על טעות, על שגיאה, שאין להתייחס אליה. ומתוך אותו ניתוח מגיע שפינוזה לטענה שיש אך ורק מספר מצומצם של ודאויות בתנ"ך, בתורה, והן, כן, שיש לציית לאלוהים, יש אלוהים, כן, שאותו הוא מזהה עם הטבע, כן, שיש לציית לאלוהים, ושיש לפעול על פי אהבת החסד, על פי החסד וכדומה, כן? וההשקפה של שפינוזה מאוד מזכירה את ההשקפה של מרטין לותר, שטען שיש להתבונן בטקסט כפשט, מפני שהתבוננות כדרש מובילה להשחתה וכדומה, וכל הפעולות שלו כנגד האפיפיור וכדומה. ובכן, מי משני המלומדים האלה צודק? האם יש להתבונן בטקסט היסודי באורח של פשט, או באורח של דרש? ובכן, אני, כפי שאמרתי בשיעור קודם, אני מסכים עם שפינוזה שיש להתבונן בטקסט כפי שמתבוננים בטבע. אבל כשאנחנו מתבוננים בטבע, מה אנחנו רואים? אם אנחנו עומדים על החוף, ואנחנו רואים את השמיים ואת הים, ששניהם כחולים, כן? וביום בהיר ואביך, כן? אנחנו יכול להיות שאפילו לא נראה ביניהם הבדל. הרי אנחנו יודעים, כשאנחנו מתבוננים לעומקם של דברים, שלא השמיים כחולים ולא המים כחולים, אלא הם חסרי צבע, וקרני האור הן נשברות שם וגורמות לצבע כחול, כן? אנחנו יודעים גם שהמפגש בין האטמוספירה לבין הים לא נעשה באופק, אלא הוא נעשה בכל מקום נתון, וכך הלאה וכך הלאה. כאשר אנחנו רואים את השמש זורחת ממזרח ושוקעת ממערב, הרי מבחינת הפשט, השמש מסתובבת סביב כדור הארץ, אבל אנחנו יודעים שכשאנחנו מסתכלים בצורה מעמיקה, כן, הרי שהשמש לא מסתובבת סביב כדור הארץ, אלא דווקא כדור הארץ מסתובב סביב השמש. ובכן, ההתבוננות הנכונה בטבע היא לא התבוננות של פשט, אלא התבוננות של דרש. ואותו דבר לגבי הטקסט המכונן. למילים ישנן משמעויות שונות במקומות שונים. הטקסט מבקש להראות לנו מהי עבודת אלוהים, ולא איזושהי מציאות פיזיקלית וכדומה, ולכן ודאי שההתבוננות הנכונה בטקסט היא התבוננות תבונית, אבל התבוננות של דרש. לא התבוננות של הקליטה המיידית, התחתונה, הנמוכה יותר, אלא התבוננות של דרש, של הקליטה, של עיבוד הקליטה בצורה מעמיקה, שמתיישבת עם התבונה, ושמובילה לעבודת אלוהים האמונית תבונית. ומעבר להכרעה הרעיונית בעניין הוויכוח שבין הרמב"ם לבין שפינוזה, האם להתבונן בטקסט היסודי באורח של פשט או באורח של דרש, שכמובן יש לה השלכות נרחבות לכיוון הפרדה בין הפילוסופיה לבין האמונה, או בין אחדות בין הפילוסופיה לבין האמונה ועוד ועוד, להבדיל מהשלכות אחרות של הפרדת דת ממדינה, שזה עניין אחר, כן, שדרש אליו בפרוטרוט בהמשך. הרי שאנחנו רואים כבר בראשית ספר בראשית את הכרעת הטקסט בעניין הזה, מפני שאנחנו רואים שהמילה שמיים ולאחר מכן גם המילה ארץ מקבלת מובן אחד במקום אחד ומובן אחר במקום אחר. במקום אחד ההוויה מורכבת משמיים וארץ שהם תוהו ובוהו ותהום וחושך על פני תהום וכדומה, ולאחר מכן יש אור וכדומה, ובמקום אחר אלוהים קורא לרקיע שמיים, ובמקום אחר נראה שאלוהים קורא ליבשה ארץ. והנה לנו ההוכחה שיש לנו לכאורה אותן מילים, ואני אומר שוב, לכאורה אותן מילים, כן, במשמעויות שונות. והרי הוכחה מתוך הטקסט לטעותו של שפינוזה, שהיא גם טעות רעיונית יסודית, באופן שבו יש להתבונן בטקסט המכונן, כפי שבאופן שיש להתבונן בטבע מבחינה רציונלית, מבחינה תבונית, מבחינה תבונית טהורה כלפי הטבע, מבחינה תבונית טהורה כלפי המוסר, ומבחינה תבונית טהורה כלפי האמונה, מבחינה שאנחנו שואפים אליה, אבל לעולם לא נגיע אליה במלואה. אבל אותה השקפה של הרמב"ם שנרשמה לפני כ-800 שנה, משהו כזה, כן? היא השקפה שיש בה הרבה מן האנכרוניזם. היא נשענה על פילוסופיה ישנה, היא כמובן הייתה משותפת לאותם ימים נפלאים של חכמי האסלאם וחכמי הנצרות, כמו גם חכמי היהדות, שביקשו לשלב בין הפילוסופיה לבין הדת, אבל הסתירה של שפינוזה לא מובילה להסכמה מלאה עם הרמב"ם, אלא מובילה להתקדמות מהרמב"ם והלאה, התבוננות בפשט המופשט הטבעי במצוי, בין התבוננות בפשט המופשט הראוי בטבעי, לבין התבוננות בפשט הראוי האמוני. כלומר, לפנינו מחיצה רעיונית בין מים שלמטה ובין מים שלמעלה, בין הוויה מופשטת נמוכה יותר לבין הוויה מופשטת גבוהה יותר,
בין פשט לבין דרש, בין עיקר לבין עקר, כן, מבחינת התבוננות בהוויה, כן, ובשיעור הבא אני אדרש לאותו שלב הבא של פרשת המים, והוא ויקרא אלוהים לרקיע שמיים. לאותם שמיים שהם להבדיל מהשמיים בהוויה כשלעצמה, לשמיים, כן, הם אותם שמיים בתוך ההליכה ההכרתית, התבונית, האמונית-תבונית, לעבר האמונה המופתית, האוניברסלית, לעבר האמונה הישראלית. תודה.